כשהכל נראה יומיומי ורגיל, אני לוקחת צבע ומכחול. מישהי שנמצאת במסע לחיבור לכוחות הבריאה. טבע גדול ופראי ואני הולכת בו, מקשיבה לפעימה. מתחברת לפשטות ומשילה את כל המיותר והלא מהותי מתוך עצמי וממה שאני מתבוננת בו. הציור שלי הוא לחדור את פני השטח של המציאות ולמצוא את המהות. לחדור את הנראה היומיומי ולחשוף את הכוח הגולמי שנמצא בתוך היקום. להתחבר לפעימת היקום. אותו כוח שאני רוצה לצייר בעצם, בו אני משתמשת גם בשבילי, בשביל לצייר. כוח היצירה, הכוח שמניע גם את המים פה וגם את העץ וגם את הסלע, הוא גם מניע אותי ומתוכו אני מציירת. לכן גם לשבת במקום הזה שנראה מאוד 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 שקט, יש בו כל כך המון התרחשות, וגם בדברים שנראים דוממים, אפשר להתבונן בהם, ופתאום לשים לב לאט לאט לכוח הזה, לחיים שזורמים בתוכם. הציור שלי הוא לחדור את פני השטח של המציאות ולמצוא את המהות. לחדור את הנראה היומיומי ולחשוף את הכוח הגולמי שנמצא בתוך היקום. להתחבר לפעימת היקום. המקצב שלו פראי לפעמים, עדין ורח לפעמים. אור חזק מדי, חום צורב של שמש, מפולת ורעם של התגלגלות אבנים, שטף מים, הם רגעים שבהם פני השטח נבקעים, ועוצמה פראית שבבסיס הקיום נחשפת, חיים.